קהל קדוש ונכבד, אנחנו בעזרת השם נדבר היום על כשרות בתי חולים. יותר נכון לומר, איך שאומרים, הרבי מחב"ד היה אומר, בית רפואה. בעזרת השם שיהיו שם אנשים רק לדברים טובים. אבל היות ומטבע הדברים בתי חולים נתחילים פה בארץ ישראל, אנשים גם כן אוכלים שלוש ארוחות ביום, אולי זה משתלם, שלא נדע. אנשים הולכים לשם, ומה קורה עם הכשרות בבתי החולים? אני חייב להקדים שהיום בתי חולים בארץ ישראל זה ממונף לפי הקופות חולים. מה קרוב בבתי חולים? זה לפי הקופות חולים, וכיום כל קופת חולים יש את הרב שלו, ויש רב לבית החולים. היום בגדול רמת הכשרות בבתי החולים פה בארץ ישראל ברמה טובה, ואפילו יש מקומות מצוינת. אני לא יכול עכשיו למנות כל בית חולים ובית חולים מה קורה שם, אבל תדעו לכם, בגדול במקרו הרמת כשרות טובה, באמת טובה. שאני אומר טובה, אני מתכוון שהירק הכל גוש קטיף, בישולי גויים לא לספרדים בכל המקומות, נכון, אבל זה בסדר גמור, בפרט לחולים, אין עם זה בעיה. כשאני אומר חולים, תודה רבה, יעבדו חמים, תוציא מפה, תוציא, תוציא. כשאנחנו אומרים חולים, אני לא מתכוון על חולה שיש בו סכנה, ששם התורה אומרת, וחי בהם. זה ודאי שמצווה, זה ברור ופשוט. אני מדבר... חיים דניאל בן אוסנד, לעילוי נשמתו. אני מדבר על חולה שאין בו סכנה. ארוחות בוקר, אם נתחיל עם ארוחת בוקר, בדרך כלל בבתי חולים זה מעדן, זה חלב, שוקו, מוצרי חלב, ביצים, אין לנו בעיה בדברים הללו. אני אומר שוב, גם שביצה יש בה בישול הגויים, היות והבעלים פה יהודי, ובפרט שמדובר בחולה, אין אדם בריא שהוא מאושפז בבית חולים, ולכן אין בעיה גם אם הבישולי גויים לא לדעת מרן הבית יוסף. הירקות, עגבניות, מלפפונים, מה שמביאים שם מהשוק הסיטונאי, ברור ופשוט, וזה כבר הופרש תומות ומעשרות בשוק המקומי, באותו עיר, באותה עיר, ולכן אין לנו בעיה עם הדבר הזה. אם כי הייתי בשיעור באיזה מקום, ואז נעמד שם היהודי, תודה רבה, שיש לו, הוא מתעסק המון בשיווק פירות וירקות, הוא אומר לי, הרב, בארבע בבוקר, נכון שיש שם את המשגיח, אבל זה אחד למעלה ושבע למטה המעשרות. מה הוא מתכוון? שזה לא ברמת פיקוח חזקה. אין לכן נמה. אם אתה באמת רוצה להחמיר על עצמך, תיקח חתיכה מכל דבר ותאמר, הרי זה... מעשר, תשים בניילון, שים בפח האשפה. מה אנחנו עושים עם ארוחות צהריים? ארוחת צהריים בבתי חולים, אני לא מדבר על מרק וכולי, אני רוצה לגעת בבשרים. הכי פחות שיכול להיות פה בישראל, הבשרים, העופות, זה רבנות. רבנות, היום הרמה של הרבנות טובה. במשחטות, לא בירושלים, אין הבדל בין ירושלים לבין הרב אוירבך לבין צפניה דרורי בקריאת שמונה, אין הבדל. כל הרבנויות לכתחילה אל תיקחו, אבל פה בן אדם מאושפז, פה בן אדם שצריך לצור בריאותו יכול גם לאכול עופות רבנות. אם כי אתם לא תאמינו, יש מקומות, גם בתל השומר יש מקומות שרמת הרב של הבית החולים, של הפיקוח של אותה קופת חולים, הם מביא להם הכל בדצים, שרית ישראל, ממש, ברמות גבוהות, יש את זה, וגם הרב רקובסקי יש, קיים, אבל אני אומר, נניח ואתה לא יודע, והרב של בית החולים לא נמצא שתוכל לשאול אותו, אתה יכול לאכול את העופות. בקר, אם אין לך מידע, האם זה חלק או לא, אני אומר שוב, לדעתי כל הבתי חולים פה בישראל זה חלק. חלק בית יוסף של רבנות הראשית, וזה בסדר, והמאושפז, אותו אדם לא עלינו שחולה יכול לאכול. והיה, ואתה לא בטוח, יש לך אומרים ביידיש נרווין, ספקות, כל מיני פקפוקים, אל תאכל. אלא אם כן, הרופא אומר שהוא צריך את זה. פה אני רוצה לפתוח, חברים, שורה חדשה, כל מה שאנחנו מדברים זה לחולה. הרבה פעמים, אשתו שתהיה בריאה באה לסעוד אותה, הוא בא לסעוד את אשתו, באים הילדים, נהיה כמו זה, ואז אומרים לו, בוא נטעם מה הביאו לך, ולפעמים עדיף שלא תטעם, תביא איתך אוכל מהבית. אני מדבר על הבריאים, בני המשפחה,
שבאים לבקר. יש היום ארגוני חסד שמביאים מנות, מנות חמגשיות למבקרים. זה בדרך כלל בדץ, בדץ עדה חרדית. לא רק שבתות, גם ביום חול. גם ביום חול השתבח הבורא, יש קרנות שבאים ומביאים, ואני חושב שזה חסד הכי גדול, כי אם אתה יורד למזנון בבית החולים, זה עולה כל כוס קפה, או לוקחים ממך כמעט 20 שקלים. בסדר, פעם אחת בסדר, לפעמים אדם נמצא שם, לא עלינו, אם הוא נמצא עם החולה שלו, נמצא שם כמה ימים ושבועות, הוא לא יכול כל יום לקנות כוס קפה וזה, וכל עוגה לוקחים ממך והמון כסף, ולכן אותם ארגונים עושים חסד גדול. אתמול בלכתי בשכונת ארנוף, עצרה אותי איזה גברת, אולי היא רואה אותנו דרך השיעורים. אומרים שסגולה לפרנסה אם אני אקנה קרקע לשמיטה, רבותיי. אמרתי, את רוצה סגולה לפרנסה? אמרה לי, כן. אמרתי, יש לך הורים? כן. למה אני טוב לך? לך היא תכבדי אותם. את רוצה פרנסה? קחי את הכסף, תביא לעני, לעני, למשפחה ביד. בלי כל מיני תיווחים של הרב ההוא ברדיו, ורב ההוא כל אחד נהיה רבן גמליאל. תפסיקו, זה מטרות רווח. זה לא אמיתי. זה לא אמת. ולכן, בסדר, אז הרב אומר, תשביטו, אז נתתי לכם רעיון. תקנו עציץ, נקוב, שימו במרפסת, מי שיש לו עוד יותר טוב, אל תיגע בו בשנת השמיטה, קיימת ושבת הארץ. מה אתה רוצה? להוציא כסף מהאנשים בכוח? מי יתיר לך את זה? והוא מדבר ברדיו והוא. רבותיי, תפסיקו להאמין לדברים הללו. גמרנו. בכל אופן, אנשים מחפשים סגולות, זה ידוע. טוב, בואו נמשיך הלאה. כן, כן. עכשיו, אני אומר, המבקרים יכולים לקבל, יכולים מקבלים. מה שהמבקר מקבל, המבקרים מקבלים חמגשיות עם בשר בקר, שם זה עדה חרדית, עדיף לא לגעת בבקר, רק עופות. רגע, אני יודע, אני אדבר על זה. לגבי הבשר וחלב, הם אוכלים את ארוחת צהריים בשעה 12 ל-1, מביאים להם ארוחת ערב באיזה שעה? 5-6. לא עבר 6 שעות, חולה לא צריך 6 שעות. לא צריך 6 שעות, מספיק שעה אחת. גמרנו. אלא מה? אתה מבקר? המבקר שחכה. גם חולה, זה רק דברים שהוא צריך לאכול, ארוחת ערב, לצור בריאות גופו. אבל החולה לאכול עכשיו שוקולד שוויצרי, לא, זה לא. אני אומר שוב, המנות שנותנים למבקרים, בשר עדה חרדית, עדיף להחמיר, כי אני לא יודע מה ומו. כל הבעיה בתי חולים בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. מה קורה בחול? נבלות בטרפות כל השנה. כל הזמן. שמה, קודם כל אפשר להזמין מראש לדעת, מי שיודע מראש שהוא מתאשפז לא עלינו, יכול להזמין מנה כשרה. זה א', אבל רוב האנשים שמגיעים לבתי חולים זה ללא הזמנה. אין הזמנה מראש. לא עלינו, זה פתאומי. פתאומי, אדם מזמין מתי הוא מגיע לגחשה, זה בא לו, בפתאום, השם ישמור. אז לכן, אתם יודעים, זה מה שאני חייב לפתוח סוגריים ברשות הרב בנימין. אנחנו אומרים בפרשה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. ברכה כלל, את הברכה שאני נותן לפניכם היום. מה זה היום, היום, היום? מה זה היום? אה? מה ראש השנה? איזה ראש השנה אנחנו עכשיו? באוגוסט עוד לא. מה איזה ראש השנה? חברים, היום, תנצל את היום. אל תחכה למחר. מי אמר שתקום מחר? מי אמר? פעם מישהו בא לאדמור, אמר לו, כבוד הרב, איזה ספר מוסר ללמוד? אמר לו, השעון. תראה את השעון, השתבח שמו כל הזמן, כל רגע ורגע, חלס, לא יחזור. זה ספר מוסר הכי גדול. אני הקטן, אליהו פנחסי אומר לכם, ספר מוסר הכי גדול, תסתכל באלבום תמונות. אלבום תמונות לפני 20 שנה, תסתכל, פתאום תגיד, וואי, זה על הרחמו, זה נפטר, זה לא נמצא, זה חולה, זה. ואתה רואה כמה היית צעיר וכמה נהיית מבוגר. זה ספר מוסר, זה לראות אלבום תמונות. אני מוריד לי מצב רוח. מוריד לי את כל המצב רוח.
למה? לא, לא, לא עושה לי טוב. אבל זה האמת. לא עושה טוב. אנשים, אחד אומר לי, אני לא אוהב ללכת לבית העלמין. בטח אתה לא אוהב. למה? זה האמת, חביבי. כולם על האבן בסוף. אנשים לא אוהבים. אומרת התורה היום, אל תחכה למחר. היה לי השבוע שיחה עם איזה קבלן, קבלן שיפוצים שיכול לפרנס את הנכדים שלו. אני רואה אותו עם בגדי עבודה, בן אדם מעל 70. בגדי עבודה, אמרתי לו, איציק, מה? אומר לי, העבודה היא חיינו. רציתי להגיד לו, הוא דתי, דתי אדם ירא שמיים, ירא שמיים. אבל יא חביבי, תפסיק. הוא אומר לי, אתה רוצה שאני אמות? מה הקשר? פחות עמוד, מה, קבלן שיפוצים לא מת, ומי שיושב ועוסק בתורה מת? למען יאריכון ימיך, הפוך. תשב, תלמד, אתה לא יודע מה יהיה איתך, מתי, כמה. זה לא יאומן, אני רואה אנשים, יש לי בבית הכנסת אחד, עבד כל החיים שלו, הגיע לפנסיה, חזק וברוך, טוב, טוב, בוא לבית מדרש, חצי יום, חצי יום תשב עם הנכדים, לא יודע מה, חצי יום בוא. הוא לקח מונית. נהיה נהג מונית, יא חביבי, יש לו כסף, יש לו פנסיה, לא מונית. מה מונית? מקפל את התפילין כבר והובא לציון. יש לי נסיעות קבועות, הוא אומר לי. אמרתי, לא רציתי להגיד, לא איזה אהבל. אני לא מבין, אבל יש לך כסף, יש פנסיה, מה אתה, לאן, לאן? מה תיקח איתך? אז יש שמועות כאלה שאנשים שמפסיקים לעבוד, מתים. תפסיקו, זה יצר הרע, כי חייך ואורך ימיך, תבוא תשמע שיעורי תורה, תשב תלמד, די, עשית עד היום, בסדר, עבדת בסדר, אבל די, היום אומרת התורה, הרי אני נותן לפניכם היום, אתה לא יודע מה יהיה מחר, אף אחד לא יודע, אנחנו מתקדמים לחודש אלול, חודש אלול, בואו נעשה רגע מאזן, מאזן, נחשוב, נעצום עיניים. כמה אנשים שהכרנו כבר לא איתנו, כמה הלוויות לא היינו, כמה אנשים שהיו בריאים והם כבר לא בריאים. מי הבטיח לך ששנה הבאה זה לא אתה? כולם חושבים על השכן, על ההוא, על ההוא, אני לא. לא, אתה, אתה, אתה. מי הבטיח לך? מישהו הבטיח לכם שנה הבאה שיעמוד. אף אחד, אין לו תודה. אבל הוא עשה ביטוח לעשר שנים. המקרר אמרו לו 15 שנה ביטוח. כן. אין ביטוח לאף אחד. אומרת התורה היום, היום תעשה, תנצל את היום שלך. חברים, בואו נחזור לענייננו. אני חייב ביש דקה. בחילה רבי נימין. רבי נימין כועס שאנחנו מדברים מוסר. אומר, מוסר יש לכם פה כל היום. די, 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 די. אתמול הייתי ליד גן יבנה, זה מושב בן זכאי, ליד אשדוד, בן יבנה לאשדוד. ובאמת, אני לא יודע, חלקם שמעו אולי, זה עובר בשידור, אבל אנחנו עוד מעט מתקדמים, שאומרים לאנשים חודש אלול, מה הוא מדמיין בראש? סליחות! סליחות! כל החודש הוא קם לסליחות, צדיק, קם בחמש. לא, לא, עזוב את זה, לא יושן. ראש השנה קורא את התהילים לא פעם, לא פעמיים, לא כמניין כפר, כמניין כפרות. עשרת ימי תשובה הוא עושה כפרות על תרנגולים, על דגים ועל כסף. יום כיפור, וואי וואי וואי, עומד על הרגליים, קורא את כל התהילים, רבותיי, וכל זה, כל זה מסתובב על ריק. למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, עבירות של בן אדם לחברו לא קשור אליי נשמה. אני מחפה רק עבירות שבינך לבין בורא עולם. עבירות שאתה חייב, ציארת, עזקת, רבת עם בני אדם, לך תפייס אותם. אין יום הכיפורים מחפר. לא יעזור לך סליחות, לא יעזור לך חמש בבוקר, תשמע לי עדיף שתישן, לא יעזור לך, לא יעזור. אז מה? לא, לא יעזור, לא יעזור, לך תפייס. כל החודש הזה צריך להרבות, לדעת מי אני איתו לא בסדר. ההוא במשפחה, ההוא הגבאי, ההוא בבית, ההוא לך תפייס. קודם כל את אשתו. אשתו את הבן זוג, לעשות יותר
אבל מורה ורבותיי, אנחנו מחטיאים את המטרה. אנחנו לא, לא. אז הוא לא ישן, עייף, בא הלילה עצבני. אל תקום לסליחות. אל תקום. אם אתה עצבני, גורם לו להיות עצבני, גורם לו לגזול את איפה שהוא עובד, עדיף שלא יקום. אבל צריך לשים את זה לנגד עינינו, לא יעזור לך תרנגולים על הראש, לא יעזור. אין יום כיפור מחפר. כמה זה מפחיד. אומר הקדוש ברוך הוא, תסתדרו ביניכם. שמזכה אותנו. בכל אופן, בואו נחזור לענייננו. חוץ לארץ, בתי חולים, בתי רפואה, בחוץ לארץ, שם זה נבלות וטרפות. אדם שהגיע לשם בפתאומיות, אם כי יש שם ארגוני חסד לא פחות מארץ ישראל, שמביאים לחולים מנות כשרות. מנות כשרות, אפשר גם לבקש מבית החולים מנות כשרות, אבל אדם שנמצא במקום שאסור להכניס אוכל מבחוץ לבית חולים, והוא לא עלינו הגיע לשם בצורה פתאומיות, יש מקומות אמרו לי, ואין שם יהודי בכלל באזור, יכול לבקש צמחוני, דגים, דגים כשרים, לא יודע מה, אין מה לעשות. לחם, אבל לחם יש בו הרבה פעמים עם שומן מן החי, צריך לברר ולבדוק שלא יהיה בו שומן מן החי. כי שמש, לחם לא פשוט, אבל הוא חולה, אני לא יכול להגיד הרבה, כי לפעמים מותר. מה קורה גם פה בארץ ישראל עם הכלים? הלא כלים בצהריים, מביאים את זה בכלי פלסטיק כאלה, נכון? יפה מאוד. הרבה פעמים בעיניי ראו בלא זר איך שופכים את ה... אומרים לו לעזוב אותך את האוכל הזה, מביאים לו שווארמה מהכפר הערבי, והוא אוכל, מחממים לו קציצות בשר שסבתא שלו עשתה מהכפר, שמים את זה על הצלחת, שמים במיקרוגל. מי מכשיר לי את הצלחת? זה נבלות וטרפות בשר חמורים. איך אני מכשיר את זה? בזמנו דיברנו על זה, כתבנו על זה גם בספר. היות והכלים, גם מבחינה בריאותית של החיידקים, זה עובר במדיח כלים, פיסטור, זה עובר רמה של ממש כמעט 100 מעלות חום, הרתחה, ובדיעבד זה הגעלה. זה הגעלה. אין לך מה לעשות. אתה יכול לאכול בחד פעמי, תאכול בחד פעמי. הכי טוב. אבל המיקרוגלים במקומות הללו לא משתמשים בהם. למה? אלא אם כן יש לי כלים סגורים. אתה מביא מהבית, הביאו לך אוכל בשרי לשבת, ואתה שם במקרר. הרבה פעמים זה נאסר משום בשר שנתעלה מן העין. יש מלא ערבים מסתובבים. אסור. אז מה אני אעשה? תסגור את זה בצורה שיש לך סימן. סימן בקשירה, סימן בזה, שאתה יודע שזה האוכל. שים סלוטאפ, משהו, תחתום שם, שיהיה סימן, ואז זה לא נאסר מצד בשר שנתעלה מן העין. אחרת, יש לי בעיה בדבר הזה, וצריך זהירות בזה. טוב, מה עוד יש לנו? טוב, כמובן שקפה ותה אין לנו בעיה. פה אני חייב לומר משהו שנשאלתי, זה לא קשור לכשרות. אדם שלא עלינו מאושפז בבית החולים, והמיטה לא נוחה לו. והוא רוצה, המיטות שם מתכווננות. זה עולה, יורד, זז, ימינה, שמאלה, והוא רוצה להזיז את זה. מותר על ידי גוי. רק על... בשבת אני מדבר. על ידי גוי. יהיה מותר להזיז את זה, בפרט שהוא במצב לא נוח לו. מכני, אין לי בעיה. לא נוח לו. ואם הוא חולה שיש בו סכנה, אני לא מדבר על זה. יש הרבה פעמים רוצים לקרוא לאחות. קוראים לאחות, לוחצים על פעמון. לוחצים על פעמון. מה פתאום? אתה לא יכול בשבת ללחוץ על הפעמון. אסור. עיד לפיקוח נפש, אני לא מדבר, חס ושלום. אבל לא פיקוח, בן אדם התחיל להקיא, לא יודע מה, ובשארית כוחותיו לוחץ על הפעמון, זה בסדר. אם כי לא יודע כמה הם יענו לו. בשבת משמרת נמצאת שם אולי מישהי אחת בקושי על כל המחלקה. אבל... אם אדם בריא יותר, אסור ללחוץ על הפעמון. אם האור מפריע לו בבית החולים, שלא נדע. אם האור מפריע לו, לא לחינם, אומרים, אחד מהדברים שברכים עליהם הגומל, אדם שהיה חולה או חבוש. אומרים שהיום החבוש זה חולה, חולה זה חבוש.
ושמה ואין לאל ידו, רק רחמי שמיים. אומרים חז"ל, לעולם מתפלל אדם קודם שנפל המשכב. למה? אחרי שהוא שוכב אומרים לו, תביא זכות חביבי, תביא זכות קודם שנופל המשכב. כמה צריך זהירות. בכל אופן, אדם שמפריע לו האור בבית החולים יכול לחבות אותו על ידי גוי, על ידי גוי מותר. יש נשים בהיריון שעושים להם העמסת סוכר. זה בדיקה סוג של שגרתי, ונשים בהיריון לדעת אם יש להם סוכרת הריון, העמסת סוכר, יש שם גלוקוז וסוכר ענבים. הסוכר ענבים פה בישראל אין לי בעיה עם זה. הגלוקוז לא צריך כשרות, רק בפסח זה משהו אחר. יש כאלה, לא עלינו, מחברים אותם למעי, זה נקרא פיום. זה מחברים אותם למעי או לקיבה, מאכילים אותם ישירות דרך הקיבה. שמה הרבה פעמים יכול להיות שמאכילים אותו גם חומרים לא כשרים, מותר. כל דבר שזה לא דרך אכילה, מותר. גם בשר, אחריו חלב, חלב בשר, אין לי בעיה, כן. אם המעלית היא מעלית שבת, מותר. אם המעלית לא מעלית שבת, אסור. אם גוי לא מעלית שבת, אני מסתכל, הוא לוחץ קומה 6. קומה 6 מתאים לי. הוא לחץ בשבילו, ואני עולה איתו, מותר בשבת. אבל, וגם אם אני משם ממשיך לעלות ברגל, לפחות אני מתקדם איתו, מותר. למה? כל מלאכה שגוי עושה עבור עצמו, מותר, מחילה. לא, אז שייכנס לפני, מהר. נו. אבל הוא לא מתכוון לעשות, בסדר, בסדר. רבותיי, אינסולין, אדם שלא עלינו לוקח זריקות, אנחנו מדברים על סוכרת, אינסולין, יש שם חומר מן החי, מחזיר באינסולין. אין לי בעיה. למה אין לי בעיה? זריקה. כל דבר שהוא לא דרך הפה, אין לנו בעיה. פתילה, חוקן, כל אלה מותר. יש כאלה עושים דיקור סיני. לא יודע אם זה עוזר, לא עוזר, אולי, אולי. מנסים הכל. דיקור סיני, לא צריך כשרות, הכל בסדר. פה חייבים להעיר הערה. בתי אבות, לא בתי חולים, בתי אבות, פה בישראל הכי קל, יש רשתות של בתי אבות, כמו משען וכאלה, שיש להם כשרות. אבל ישנם בתי אבות, בפרט אלה הצוונצונים, ללא כשרות, ומאכילים אותם שמה בשר בחלב. אתה אדם שלא שהוא הולך לשם, אבל הוא רוצה להכניס את אבא שלו לשם. שלא נדע, מישהו מהמשפחה, אסור. למה? אם הוא אדם שהוא, מה פתאום, איזה היתר יש לך? אם יש לך היתר לקחת אותו לבית אבות עם כשרות, אתה לא יכול לשים אותו בבית אבות בלי כשרות. תדעו לכם, הדברים הללו ממש בעייתיים. יש מוסדות שלא עליכם, לאדם שיש לו פיגור, אוטיזם מסוים, כן, תסמונות, אתה לא, המון, סיפרו לי, יש כפר שאול, בכניסה לשכונת ארנוף. המשגיח אומר לי על האיסטר מה שהולך שם. יש כשרות כביכול, לפחות לא מביאים להם בשר חמור. זה בסדר, אבל... מה? או... מה קורה עם אוטיסטים בהלכה? אדם שהוא לא עלינו יש לו פיגור, האם אחד כזה מותר לו לאכול נבלות בטרפות? לכתחילה? לא. לא. מה פתאום? לכתחילה הוא צריך... אז זה מה שאני אומר, לא עלינו הורים שרוצים לשים את הילד במוסד, לכתחילה לבדוק איפה יש כשרות. אני פעם הכשרנו במקום כזה, יש כזה, זה נקרא לא מעון, של חבר'ה, אם יש להם תסמונות כאלה ואחרים לא עלינו, פיגורים, אוסטל. ומה שהלך שם בשר וחלב, כי המדריכים חילונים גמורים, מדריכות, ובכלל השם מרחם. אמרתי להורים, תוציאו, תקחו אותו למקום שיותר מקפידים. ממש ככה. ובקיצור, איפה שזה פיקוח נפש וחייבים, זה משהו אחר. אבל אם זה לא פיקוח נפש, חברים, לא לקחת... לא לקחת לכזה מקום. ברוך אתה אדוני
אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שאלה אותי מישהי, אם אנחנו מדברים על זה, שהיא עובדת מטבית אצל יהודי חילוני גמור, והוא אומר לה, תחממי לי את העוף, אבל תשימי מעל זה גבינה צהובה. מעשה שהיה בהרצליה. אז היא אמרה לו, אני לא שמה גבינה צהובה, זה אסור לנו וזה וזה. הוא אמר לה, תביא את העוף, אני אשים את הגבינה צהובה. והוא הכניס למיקרוגל. אז מה אתה רוצה? היא אומרת לי, בסדר, ועכשיו הוא אומר לי, תגישי לי את זה, תוציא מהמיקרוגל, צפצף המיקרוגל, להגיש לו, האם מותר או לא. היות וזה איסור דרבנן, וגם אם היא לא תגיש לו, הוא יוכל לקחת לבד, אז להלכה זה מותר, אבל זה לא פשוט, זה לא פשוט. שאלו אותי, יש כנפה, אתם יודעים מה זה? חלבי, מטורקיה, כשרות חתם סופר, פתח תקווה, לא לגעת. אני לא ראיתי מי שנמצא שם משגיחים בטורקיה, ואם יש משגיחים, אני יודע שארדואן שם, אבל לא יותר מזה. כן, להיזהר בדבר הזה. יהודי שואל אם הוא יכול להטביל כלים בלילה. אין שום בעיה, טבילת כלים, אין הבדל בין יום לבין לילה, רק צריך שיהיה לו במקום של הטבילת כלים תאורה טובה שהוא יכול לראות. חנות דגים, רבנות רגילה, דיברנו על זה פעם, אין שום בעיה. מה, בפרט אם זה הולך לתחינה, עושים מזה קציצות, אין בעיה. אין בעיה בדבר הזה. רק אלא מה, תולעי הניסה, כי שימו קונה דג טרי, שישטוף את זה בצורה טובה יסודית ומותר. אם הוא קונה דג פילה, אז בסדר גמור. שואלים האם פלפל חריף, פלפל חריף, הירוק הזה, האם צריך לפתוח אותו ולשטוף אותו? האם יש תולעים בפנים, בפלפל החריף? רוב הפלפלים, שאתה מסתכל עליו מבחוץ, ואתה רואה שהוא שלם, הוא לא מחורר, הוא נקי, הוא בסדר, ולא צריך להחמיר. אם קנית פלפל חריף סוג ג' ערב שבת בין השמשות, אז תפתח את זה. אבל מי ששואל וקונה פלפלים חריפים, טריים, נקיים, יפים, לא צריך בדיקה. לא צריך בדיקה. כן. אתמול דיברתי על זה, אתמול דיברתי על זה, אתה יכול לשמוע את השיעור. חברים, אמרתי להם, הוא צודק בשאלה ואני אסביר. הוא בא ואומר, יש חנויות פה בבוכרים בלי כשרות של בשר. האם מותר או לא? מה אנשים חרדים קונים? הם אומרים שרב פלוני ורב אלמוני היה קונה שם. אז זה צריך לדעת, דור הולך ודור בא. יכול להיות שהאבא שלהם היה ירא שמיים, היה יושב בחנות, סמכו עליו הרבנים. היום הוא התבגר, ומי שמנהל את החנות, אני לא מדבר על אף אחד ספציפי, זה ילדים שלו, ולא תמיד חרדים, ולא תמיד דתיים, צריך זהירות. כל מה שאני מדבר, שהוא קונה בשר טרי, בשר טחון, אבל אם הוא קונה עם הולוגרמה, חתום, עם חותמת, אז אין לי בעיה, זה אין לי שום בעיה. אבל עצה טובה לאנשים, לא לקנות בשום חנות אם אין תעודת כשרות בתוקף. תעודת כשרות בתוקף, לא לקנות. פשוט ככה. למה? כי אם יש לי משגיח לפחות, אז המשגיח נאמן. אבל מוכר אין לו נאמנות. תצאו מזה, כסף זה הבעיה. מוכר לא נאמן. והיו פה מקרים בבוכרים שהיו אומרים לאנשים, כן, כן, זה בדת, זה מחפות, זה זה, זה זה, והוא היה מביא עופות כשרות רגילה, רבנות. לא שזה טרף, אבל אנשים שילמו, זה עונה, אנשים שילמו תבינו את כלים, אנשים ציפו לקבל את הבדת וקיבלו רבנות רגילה. ודאי, וכל זה למה? כי אין תעודת כשרות. יכול להיות שיש לו מלא תמונות של רבנים משנת הרפפוס ועד היום, אבל זה לא אומר שום דבר. אתה צריך תעודת כשרות בתוקף, כי משגיח, עכשיו מה יהיה עם הכשרות שרוצים לקעקע את חומת הכשרות פה בישראל? השם יעזור. אנחנו אומרים בראש השנה להעביר ממשלת זדון
מן הארץ. עזרת השם, עזרת השם. אגיד לך מה שיקרה. אם הרבנות לא ייתנו, אז מי שייתן זה מי שיש לו תעודת רב עיר. בעזרת השם, השם יעזור. כן. כן. לא, מוכר את כל הכשרויות, זה לא אומר שיש לו כשרות. שימכור תחת, אז למה אין לו משגיח? למה אין משגיח? היה שבוע, בסוף שבוע שעבר, ערב שבת, טיפלנו בבעיה, אולי שמעתם, יש חברה שמשווקת בשר בשם הכהנים. הם עובדים יחד עם דבח. זה לא המשחטה של דבח, איפה שהאתרה שוחטים, אבל הם עובדים ביחד עם דבח, זה בני דודים. הכהנים דבח, מבית דבח. והם שיווקו לכל רשת השמן, מי שמכיר, זה שווארמות, שיווקו, מצאו שם במפעל, עם כשרות, מצאו שם נבלות וטרפות. וחלק אחורי לא מנוכר. והמון בעיות. והיינו צריכים לעשות הכשרת כלים. ועגלת כלים, ולהוציא את הכל, ומסכן אתמול התקשר אליי, בעל העסק עם דמעות. הוא צודק, הוא לא אשם, הוא לא אשם, הוא קיבל עם חתימה. מה שאני רוצה לומר, תראו כמה עם כשרות, ועם זה, ערבים, ערבים, אבל אין אמון בהם, אין אמון בהם. אנשים לא מבינים, פה הממשלה שלנו, ממשלה של שוטים, הם לא מבינים שהערבים מחכים ליום להוציא אותנו מפה. ונותנים להם כספים, ונותנים, ומאמינים, ורוצים לשקם אותם, בו בזמן שהיהודים יש ביניהם, ביניהם נאנקים מרעב, זה כל המרחם על אכזרים, השם ישמור. זה אסור, אסור, האנשים הללו, דוד המלך אמר, ימינם ימין, שקר. הם שקרנים, הם רמאים, הם לא רוצים, בקוראן שלהם כתוב, שכל עוד שאנחנו קיימים, הם לא יכולים כביכול להיגאל. מפריע להם היהודים ולא מבינים את זה. השם מסמא את עיניהם, כל אלה שיושבים בשלטון. אבל בעזרת השם, תבחלו לי שאני צריך לקצר, אבל שיהיה רק לשמחות, אני הולך לפדיון הבן של בן משפחה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנן.